הקומיקס בשבילי הוא אחד הדברים שאני הכי אוהבת, מגיל 9 ועד היום, ואני מניחה שגם בכלל. גם מציירת קומיקס, כותבת. קומיקס באופן כללי, סיפור בפריימים, בשילוב של תמונה וטקסט, ששניהם משחקים תפקיד חשוב, מרכזי ביצירה. אמנות שהיא מאוד מאוד פשוטה מצד אחד, ומאוד מתוחכמת מצד שני. טוב, קומיקס זה לספר סיפור באמצעות תמונות ומילים. בעצם זה כמו לספר סיפור בסרט, או לספר סיפור סביב המדורה, או לספר סיפור במשחקי מחשב. ההבדל העיקרי הוא שכשאתה עושה קומיקס, אז אתה מלך. אתה גם הבמאי וגם התסריטאי וגם הצלם וגם השחקנית וגם השחקן וגם האיש של הספיישל אפקטס. אתה עושה את הכל, וזה מקנה לך שליטה מוחלטת במה שאתה עושה. אתה יכול להגשים כל חזון. אתה יכול לפוצץ בניינים של 1,000 קומות, אתה יכול להביא מפלצות ולהפוך אנשים לקטנים כל כך שהם נפגשים בחיידקים. בשבילי זה הקסם הגדול בקומיקס בעצם. קומיקס בשבילי זה כלי ביטוי שהוא הכי אינדיבידואלי שבעצם יש, בגלל שהוא חיבור גם של טקסט וגם של תמונה, והוא נרטיבי בבסיסו, למרות שהוא לא חייב להיות, אבל אצלי הוא כן. אני מקבל ממנו יכולת ביטוי נדירה, כיוון שגם אני היחידי שבעצם שולט ביצירה, אני אחראי לכל הרמות השונות, החל מהכתיבה, עריכה, תסריט, ציור. קומיקס זה בעצם הצורה הכי בסיסית של לספר סיפור בציורים. זה בעצם צורה מורכבת של תהליך שעשו עוד בימי האדם הקדמון, של ציורי מערות שהם סיפרו איך הם צדו פיל. היום אנחנו מספרים סיפורים קצת יותר מורכבים ובכלים קצת יותר מורכבים, אבל בעצם אנחנו עושים את אותו דבר. קומיקס עבורי הוא בעצם סוג של הבעה, אפשרות לתקשר, להביע את עצמי, להביע את עצמי ורעיונות שלי. מאחר ואני מאייר וגם אנימטור, קומיקס נותן לי את האפשרות להביע רעיונות בצורה חופשית יותר, ולהוציא אותם בעצם לאוויר העולם. קומיקס זה כמו לשקר עם קסם. נגיד שנסעת לחופשה לטוסקנה עם הבת זוג שלך, והיה מה זה משעמם, ואתה חוזר, ומה תספר שהיה משעמם? אז אתה מספר שגרתם באיזו טירה מטורפת עם אוצר שחבוי מתחת לאדמה, ובלילה באו פורצים לגנוב את האוצר, ואתה והבת זוג שלך נלחמתם בהם והנסת אותם בעזרת סכינים יפניות באיטליה, אוניברסלית, והצלחתם, ולמחרת בבוקר הייתם צריכים לנסוע לעיר כדי לקנות סכינים יפניות חדשות, ועל הדרך קפצתם למשחק של פיורנטינה בפירנצה, ובדקה ה-90 שכמעט הם ספגו גול והכדור קלשה, אתה קפצת מהיציע והצלחת לעצור את הכדור וקיבלת את אור יקיר העיר בזכות העניין הזה, מה שעזר לך לקבל הנחה בסחירות של הווילה ששכרת בטוסקנה. הייתי מספר לך את זה, היית תגיד לי, אתה מבלבל לי את השכל, הייתי מצייר לך את זה בקומיקס, היית אומר, אחלה סיפור, קניתי. אני חושב ש... קומיקס זה אמצעי לספר סיפור עם היכולות המאוד מאוד חזקות שיש, שרואים אותן בקולנוע ובטלוויזיה מבחינה ויזואלית. לקומיקס יש אינטימיות שאין אותה בתוך הטלוויזיה ובקולנוע, ולטעמי קומיקס זה השילוב הכי חזק שאפשר לעשות בין אינטימיות של אדם מול הסיפור עצמו לבד בקצב שלו. זה מצד אחד. מצד שני, האימפקט והפאטוס הגרפי שניתן להכיל לתוכו נותן בעצם איזשהו מנעד מאוד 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 חזק מבחינת היכולת להעביר סיפור והיכולת לחוות סיפור כקורא.
אני יונתן, קומיקס בשבילי דרך מופלאה איך לא לעשות כסף. זה כנראה כל דבר שיש בו יחסים בין אימג' וטקסט, ושיש בהם בצורה מאוד נוכחת את הנושא של ציר זמן, ולכן זה לא בדיוק איור, וכיוון שזה פרינט, זה לא בדיוק סרט. אז זה מין סרט כפו בזמן, סרט בפרינט. זה אבל הגדרה קצת שמרנית, כשאני מנסה לחשוב מה זה קומיקס בשבילי, אז זה בעצם כל דבר שיש בו אימג'ים וטקסט ושמעניין אותי לעשות. מה שאומר שזה יכול לראות לפעמים כמו טקסט ואיורים, כמו איורים בלי טקסט. בעצם כל דבר שהוא אינטראקציה בין טקסט ואימג'. למרות שאני שומע את עצמי ואני מבין שבעצם זה נשמע אותו דבר כמו איור ויש פה משהו לא הגיוני, אז אני אסכם, קומיקס זה כל מה שאני עושה, ושאחרי זה אני אומר, וואלה, יצא לי קומיקס. זהו. הקומיקס שלי עוסק בכל מיני נושאים. סקס, הרפתקאות, אוכל, רומנטיקה, שושקה, מוות, ישראליות. קומיקס מתאים לגמרי לאופי הישראלי. הריבועים מצטופפים זה אחר זה, כמו מכוניות בפקק בנתיבי איילון. גיבורי קומיקס, כמו ישראלים, לא פריירים של אף אחד. ונלחמים בעולם כולו. מצד שני, גיבורי קומיקס מדברים כל אחד בתורו, ולא מתפרצים זה לדברי זה. ונדיר שתתפוס את סופרמן, מנשנש בורקס בערב שירה בציבור. קומיקס זה דרך נפלאה לספר סיפור. קומיקס בשבילי זה מצרך קיומי, כמו שיש אוכל, מים, אוויר, שזה מצרכים שחייבים אותם. ככה יש בשבילי גם קומיקס, שזה, בלי זה, פשוט אין לי חיים. קומיקס זה דרך נפלאה לספר סיפור. גם אחרי שאתה מסיים את העלילה עצמה, אחרי שאתה מסיים לקרוא את הקומיקס, אתה עדיין יכול לחזור ולהסתכל שוב ושוב על התמונות, ליהנות מהם, וכל פעם לגלות דברים חדשים. מה זה קומיקס? קומיקס מבחינתי זה תרפיה. כאילו לשבת ולעשות את, להוציא את כל ה... כזה ה... דילמות, המשקעים, הסטרס, הכל יוצא לי על, על הסיפור הקטן שאני מצייר. שוב, זה נורא תלוי אם אני מצייר את זה לבד, או שמישהו מביא את הסיפור, אבל בדרך כלל הסיפור הוא שלי, אז אני מחליט את הסוג של זה, כאילו מחליף את הפסיכולוג בעצם. יש את הפסיכולוג, זה הפסיכולוג שלי, הכל יוצא לי על הנייר, וזה דרך פשוט לשחרר. זהו, פשוט כיף. קומיקס זה כיף. אז בשבילי קומיקס זאת הזדמנות לצייר ולספר סיפורים וגם לחשוב ולהסתכל על החיים בצורה אחרת. זאת אומרת, לחשוב על כל מה שקורה לי, איך אני הופכת אותו לסיפור. זה נותן לי הרבה עניין. קומיקס, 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 קיץ 1970, אני הולך לחנות של אהרוני ביהודה מכבי, הגיעה חוברת פופאי. בתוכה תוספת חבריה. שם פגשתי את שילו, אני חושב, לפעם הראשונה. אז היו לי את כל החוברות, עד 74 לדעתי. זאת האסוציאציה הראשונה שלי לקומיקס. קודם כל פופאי. היו נספחים לפופאי. היה את זאגור, היה את טקס, גיבור המערב הפרוע, יד הנפץ, ואולי סקיי קפטן, עוד כל מיני כאלה. כלומר, בעצם הקומיקס העיקרי שאני נחשפתי אליו היה אדפטציה מקומית לכל מיני חוברות מחול. היה מאוד משעשע לראות איך מתרגמים כל מיני מושגים כמו הוט דוג. קראו לזה נקניקיית כלב חמה בקומיקס. אחר כך הגיעו הרז'ה וידידיו, ונתנו קצת טיפה ניחוח אירופאי. ואז גם אני התחלתי לעשות, כנראה, קצת קומיקס. והיום, היום זה פופאי עם הילדים שלי. קומיקס בשבילי זאת עבודה שאני לא צריכה ללכת למשרד בשבילה. אני לא צריכה להתלבש. וברצינות, אני חושבת שקומיקס זה שעטנז בין קולנוע לספרות.
שיש לך שליטה מלאה על כל מה שקורה בה. את לא תלויה באנשים אחרים. ובעצם את מין מפעל של איש אחד, שבו את גם כותבת, גם מציירת, גם עורכת. קומיקס בשבילי זה ההזדמנות לצאת לחופש. אני בסופו של דבר הפכתי להיות מעצב גרפי, ושני הדברים פחות או יותר מורכבים באותו דבר. זה טקסט, זה דימוי, זה זמן. ובסופו של דבר, בקומיקס איכשהו כל התחביר של כל הדברים האלה נותן משהו הרבה יותר נעים, הרבה יותר אנושי ופחות מתמטי ופחות דידקטי. קומיקס בשבילי זה כמו עולם הסרטים בתוך עולם הספרות. אני ערן מנדל וקומיקס בשבילי זה פרמים שמרכיבים סיפור. בעיניי קומיקס זה לספר סיפור. זה כמו... זה קולנוע לעניים. זה לאלה שיכולים, שזה מה שהם יכולים לעשות. זה כלי להעברת מסר. במקרה שלי, להעברת מסר פוליטי, כי אני אוהב להגיד דברים. אז קומיקס מבחינתי זה כלי ביטוי להעברת מסר פוליטי. זה כמו בסרט, זה צריך להיות מעניין. סיפור, התחלה, אמצע וסוף. תרגש אולי באמצע, שיהיו צחוק כפלתי שוב, איפשהו. קומיקס בשבילי זה נראה לי... האומנות הראשונה שתפסה אותי, נראה לי שהייתי בן 6, ונראה לי גם הפכה אותי לאספן, זה האוסף הראשון שלי בעצם. האוסף הראשון שלי לפני תקליטים היה קומיקס. קומיקס בשבילי זה בעצם עולם שלם שמכיל בתוכו את שתי הדברים שאני נורא אוהב לעשות, שזה ציור וכתיבה. עוזר לי לבטא מאוד את מה שאני רוצה להציע החוצה, שזה בדרך כלל כל מיני דברים ילדותיים מאוד. וזה הכל. עוד מה שיש בקומיקס, זה שאתה מתמכר לו. קומיקס זה מדיום מאוד מאוד ממכר. למשל אצלנו בבית, אנחנו קמים בבוקר, אני דבר ראשון על הבוקר שותה כוס של קומיקס עם שני סוכרזית, ואחר כך הולך לעבודה ושותה גם שם בסטודיו איזה שתי כוסות קומיקס ובערב אוכל קומיקס עם צ'יפס ועונה לקומיקס כשהוא מצלצל אליי. קומיקס זו דרך פיוטית לספר סיפור. קומיקס בשבילי זו דרך לברוח לעולם אחר או לחילופין להשיג תובנות חדשות על העולם שלנו. קומיקס בשבילי זה בעיקר בדיחות, זאת אומרת, אני יודע שהרבה אנשים לא יסכימו עם זה, אבל... כשאני חושב על בדיחה, קשה לחשוב עליה בצורה אחרת חוץ מבקומיקס. זאת אומרת, נראה לי מיותר לתאר לאנשים את הסיטואציה לפני הפאנץ' להם, וקומיקס מבטל את ההכרחיות של זה. אני עושה קומיקס כי זאת הדרך הכי מיידית מבחינתי לספר סיפור. הדמיון שלי מראה לי סיפורים, הוא לא מספר לי אותם בטקסט. ואם אני אהפוך פתאום את הסיפורים האלה לטקסט, במקום לצייר אותם, זה בעצם יהיה תרגום של הסיפור שאני רואה בתוך הדמיון. בשבילי קומיקס זה אחלה תרפיה. אני יכולה לצייר את הבעיות שלי, את החיים שלי, ושל אחרים, ולהחזיר להם. ובשבילה זה פרנסה.